נמור, את שברת לי את הלב. אני נתתי לך פרח, אבל את ממלכת הקרח. האגו שלך עוד פעם מתנפח, רציתי להוריד לך את הירח. שוב אני סולח, דמעות שלי עלייך ים המלח. צביטה שלי את אני מאחל לך, שהקפה בסיבוב תחכה לך. שוב את מתקשרת אליי בשתיים בלילה כשאני סת לך רבות. בת בעקבים לא השארת לי עקבות. ומה עם הקרבות על הכבוד? את אלופת הארץ בלקפוץ למסקנות. מלברו אדום ומצי, זה נגמר בדיוק כמו שרצית. אז יאללה ביי צרה שלי, הטעות הכי יפה שלי. דיברנו בשפה שלך, על השפה שלך, על השפה שלי. איך נתתי הכל בשבילך. חיפשתי שאלת יציאה, כי בינינו את לא מציעה. מה ממה את ממציאה?